We're here at Yad Vashem, the era of Yom HaShoah, and we're just waiting for the program to start. אני זוכר שהמשפט הזה עשה עליי רושם אז, כילד, כפי שעשה על שאר ילדי ישראל. יומנית, כי ברגע שעשו את המספר, אין לנו שם יותר. המספר זה השם. על האש המבוערת, על המים